שתיים, שלוש. לם, ברוך. Maluh, ada, asim, kanu, mela, kalam, tokol, wawal. אמן. תתקי. אבישג. אבישג, הנוי לוקטה. הנצ'פטה. הנבויטה. אאו צ'אדה הנסיר לוק לה. אאו צ'אדה הנסיר תה. אאו צ'אדן. תתקי. אני ראיי צ'אדן. אבישג. אבישג. תתקי, ראיי צ'אדן סיר עולה. Ani au cadan. Au abi vai cadan. Ani nang ma cadan. Au cadan ka au abi. Ani le han ni phot te le.